בשאלה איך מנהלים את הכלכלה ומאזן ההוצאות וההכנסות הכספיות בתוך הבית. גם הנקודה הזאת היא שאלה שכמעט כולם מתמודדים איתה, מכיוון שהחוץ דורש הרבה, ולא תמיד יש לנו מספיק ממון כדי לתת לכל מה שצריך. ויש גם הרבה דברים שהם מיותרים, רק התרבות שלנו, החברה שלנו היום, משדרת לנו ללא ערב, שאם לא נקנה 10 סוגי במבה בבוקר, לא יצאנו ידי חובת ההורים שלנו כלפי הילדים. אמרנו את זה כמובן קצת בבדיחותה, אבל יש בזה הרבה נקודות אמת. מאוד טוב פה, בהתמודדות עם העניין הזה, טוב מאוד שההורים, האבא והאימא, ישבו ביישוב הדעת, ידברו זה עם זה, יעשו את המאזן הכספי, יראו מה אפשר, מה אי אפשר, והתנהלו לפי זה. אם יש צורך, לפעמים יש צורך, להכניס אולי בן אדם שלישי לתוך התמונה, להתייעץ איתו ביחד ביישוב הדעת. אחרי שאנחנו רואים מה אנחנו יכולים לעשות ומה אנחנו לא יכולים לעשות, להגדיר את זה לילדים, להגיד לילדים, אנחנו היינו רוצים לתת לכם הרבה יותר, אבל זה מה שביכולתנו לתת לכם. בדרך כלל, כאשר מתמודדים עם הנושא הזה ועם הבעיה הזאת ביישוב הדעת, מתוך תוכנית, מתוך תכנון, מתוך מחשבה, זה מתקבל גם על ידי הילדים. הילדים, נכון, בטבעם הם רוצים הרבה, בפרט עם הסביבה והחברה רוצה הרבה, אז הם ילדים באופן טבעי נמשכים אחרי החברה והסביבה. ראינו מניסיון, אם ההורים באים ממקום של יישוב הדעת, של עושים את החשבון, יושבים קודם כל בינם לבין עצמם, ומתכננים, וביחד הולכים בדרך משותפת בדבר הזה, הילדים מקבלים. הילדים מקבלים מההורים שלהם, כשזה בא בצורה נכונה של הסבר ביישוב הדעת, הם מקבלים את זה, וזה משפיע עליהם בסופו של דבר יותר מהסביבה שלהם. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.